מצטרפת אלינו עכשיו מים המלח, שושי שקד מקיבוץ כיסופים, שלום. שלום. בואי לפני השיחה שלנו נראה את התיעוד שלכם מהשעות הארוכות בממ"ד. בבקשה. שעה עכשיו 1:41, עכשיו גם נפל החשמל. אל תדאג, נוני. יא אבא, יש אקדח. וגם נעים יש. אני הולכת להביא סכין. לכו למאיה, אני מהבוקר לא עונה. היא לא עונה מהבוקר עם שני ילדים קטנים. שי, מהי מעיין? מהי מעיין? מהי מעיין? יש כוח. גדול יחסית. אתם שומרים על הילדים מקיפים אותם. כן. הכל בסדר. הכל בסדר, אנחנו פה. רוני, הכל בסדר, יפה שלי. תראי כמה חיילים שומרים עלינו. הכל בסדר. אנו הולכים להביא את המשפחות. אנו הולכים להביא את המשפחות. לבית של שי. לבית של שי, קדימה. מגיעים, אנחנו תכף מגיעים. את צודקת, אנחנו תכף מגיעים והכל בסדר. אנחנו, בוא נהיה בשקט שנגיע. אדימה, לא מתעכבים, משפחות. יותם, תצמד לארז, ככה. אחר כך נתפרק, תנשמי, תנשמי, אחר כך. בוכיס, תגיע אליי. אחר כך נתפרק. יאללה, יאללה. אם לא זזים עכשיו, אנחנו חוזרים לממ"ד. בואו אליי כולם. בואו, בואו לפה. בואו לפה כולם, בואו לפה. ילדים, כנסו פנימה. לכו לשם, לכו לשם. ילדים לפה. ילדים לפה, תשקופצו. קדימה, קדימה. יאללה, תכניסו אותנו כבר. תכניסו, תכניסו. בואי, בואי, בואו. את צריכה עזרה? יאללה, מצוין. זה רכב מלא מצוין. אוקיי, מאיפה להתחיל? עכשיו, כשאת רואה את זה שבוע אחרי, אני מניחה שהתעסקת בחומרים, אבל עד כמה זה אפשרי? עד כמה אפשר לאבד את החומרים גם שבוע אחרי? קודם כל, עדיין... אני עדיין מאבדת את כל מה שקרה, אבל פשוט העברתי את כל מה שצילמתי, העברתי לאחותי, והיא אל מול חברה של דנה ישראלי ערכו
את הסרטון הזה, ומה שאמרתי לדנה כשקיבלתי ממנה את הסרטון, אמרתי לה, אני לא מאמינה שזה מה שאני רואה. אני לא מאמינה שזה אנחנו. אני כאילו, רק כשראיתי את הסרטון, התחלתי להבין מה היה שם. אני עדיין מאוד מבולבלת, מאוד לא יודעת מה קורה. היה לנו מזל, או כאילו, לא היה לנו מזל. היה לנו קצת יותר מזל מלאחרים. וכל הזמן אנחנו מדברים על זה גם כאן בשידורים, שאנחנו רואים את הדיווחים של כתבים משם. הפער בין הפסטורליה של הדשא הירוק והבתים הקטנים והקהילה, למה שהלך שם לפני שבוע, הוא פשוט לא יאמן. את מסתכלת עכשיו על הבתים האלה, ואת לא יאמן. זה... את מזהה את המקום הזה כבית שלך? זה הבית שלי. זה הבית שלי. אין לי בית אחר. כן. פשוט אין מילים, אין מילים. יש מילה אחת, מילה אחת גדולה. וזה פשוט הפקירו אותנו. פשוט הפקירו אותנו ושיקרו לנו. ולא אמרו לנו את האמת. שיקרו לנו, הפקירו אותנו. הממשלה הפקירה אותנו, את אזרחי העוטף, ואנחנו לא נחזור לשם עד שמוטטו את כל שלטון חמאס, גם אם זה במחיר של למחוק את עזה. לילדים שלנו לא מגיע לגדול ככה. ואם אי אפשר לחיות שם, שיגידו לנו. שיגידו לנו, אבל כן. שיגידו לנו את האמת. אנחנו לא נחזור לשם ושיתווכו בנו עוד כמה שנים ממה שנשאר מאיתנו, ממה שנשאר מהנפש המרוסקת של מי שנשאר בחיים. שושי, דיברת על העתיד... מישהו צריך לשלם את המחיר הזה. דיברת על העתיד של הילדים שלך, ואני רואה את הילדים... אני אומרת שאני רואה את הילדים שלך גם בסרטון. אני חושבת על כמה קל במרכאות להורים במרכז שאינם בדרום, לתווך את המציאות, להסתיר אולי את המציאות מהילדים שלהם, אבל על מה את מדברת עם הילדים שלך בשבוע האחרון? אני פשוט מספרת להם כל מה שהם שואלים. אני לא יכולה להסתיר עוד כלום. אני לא יכולה להסתיר עוד כלום. מה שאני יכולה, אני עושה בצורה מותאמת גיל. אנחנו מלווים פה עם עובדים סוציאליים. אבל אני אומרת להם את האמת. אני אומרת להם שפשוט הפקירו אותנו, שפשוט שיקרו לנו. יש לי... איסורי מצפון כל כך קשים שעשיתי את זה לילדים שלי, אבל אני לא עשיתי להם את זה. אני בעצם ידעתי שזה משהו שלא יכול לקרות. לא, אי אפשר לעבור את גדר המערכת. זה כאילו, זה משהו שלא יכול לקרות. זה משהו שפשוט לא יכול לקרות. וגם שכבר ראינו בקבוצות שיש מחבלים, וכאילו, אתה יודע שיש מחבלים ביישוב, אבל אתה לא מבין את זה, כי אי אפשר לעבור את גדר המערכת. אי אפשר. שיקרו לנו, הפקירו אותנו, שמו את הילדים שלנו, שפשוט יתווכו בהם, שיהרגו אותנו, שירצחו אותנו, שיחטפו אותנו. אני עוד רחוקה מלהקל את מה שקרה. אני כאילו רואה את הסרטון בריפית, ואני כאילו... כאילו, זה החיים שלי? זה מה שקרה לי? אני פליטה עכשיו? אין לי בית לחזור אליו? מה אני אומרת לילדים שלי ששואלים אותי, מה נעשה עוד שבוע? אני לא יודעת, אני לא יודעת מה נעשה מחר. הדבר היחידי שאני יודעת זה שפשוט אנחנו מתחילים עם יומנים לראות מי הולך ללוויה של מי. שושי, מישהו, אנחנו שומעים באמת על גל התנדבות של החברה האזרחית, באמת יוצא מן הכלל, והם רוצים לדעת מה אתם צריכים. איך אנחנו יכולים לעזור? אנחנו, קודם כל, אני באמת רוצה להגיד תודה לעם הנפלא שלנו ולכל האזרחים המדהימים שפשוט עושים הכל וכל אחד תורם מכיסו ועוזב הכל, פשוט עוזר לנו בכל מה שצריך. למה הם צריכים לעשות את זה? איפה המדינה? איפה הממשלה שתדאג לנו? למה האזרחים צריכים לדאוג לנו? איפה ממשלת ישראל? איפה בנימין נתניהו האפס הזה? איפה הוא? איפה הוא? הוא
כל אדם שלנו על הידיים שלו, של בנימין נתניהו. הבן אדם הזה, אני לא מבינה איך הוא לא בכלא עכשיו. הוא וכל ה-64 נבלות האלה, שהאדם שלנו נשפח בגללם, בגללם, ובזמן שעדיין טובחים בנו, הם מעבירים תקציבים בממשלה לחרדים. למה הם לא בכלא? למה הם לא משלמים את המחיר על מה שקרה לנו? הם האשמים, הם לא פחות רעים מהחמאס. מבחינתי הם שווי ערך לחמאס, והם צריכים להירכב בכלא עד סוף החיים שלהם. הם הפקירו את הילדים שלי, הם הפקירו את המשפחה שלי, הם הפקירו את העוטף, את המועצה שלנו, הם הפקירו את כולנו. הם נתנו לזה לקרות והם ידעו, הזהירו אותם. הם צריכים לשלם את המחיר. הם צריכים לשלם את המחיר, ואנחנו נדאג לזה. תושבי העוטף ידאגו לזה שכל מקבלי ההחלטות האלה ישלמו את המחיר הזה. כל הדם הזה על הידיים שלהם, והם צריכים לשלם את המחיר הזה. אני לא רוצה שאזרחים ידאגו לי. אזרחים לא צריכים לדאוג לי. הממשלה שלי צריכה לדאוג לי. הממשלה שלי צריכה לדאוג לנו, ואין לנו ממשלה. מי שמנהל את המדינה הזאת זה האזרחים, זה האחים לנשק. אין לנו ממשלה, זה לא מנוהל. בנימין נתניהו הוא האפס הכי גדול שיכול להיות. אני משתדלת לבחור את המילים שלי, אבל הוא פשוט אפס. וזה אחרי בחירה, שושי. אנחנו שומעים את הדברים הקשים שלך, ואנחנו נחפש תשובות בעצמנו, אם אנחנו יכולים לעזור באיזושהי צורה. בבקשה, אנחנו נשמור איתך על קשר. תודה, תודה רבה. תודה רבה, תודה.